קודם כל, תשמע, אילת קבוצה מצוינת. הם נלחמו היום, גם אנחנו נלחמנו. היה להם את המומנטום הקטן הזה בסוף, שהצליח לצערי רב לסגור את המשחק, לא כמו שרצינו, אבל למרות את התוצאות בשני המשחקים הקודמים, לרגע לא הקלנו ראש בקבוצה היריבה. ידענו שהם קבוצה טובה, הם רוב הליגה התחרו איתנו מקום שני, שלישי, ו... נצטרך לבוא ונצח באילת, ביום רביעי, כבר הוכחנו שאנחנו יכולים לעשות את זה. ואני מאמין בקבוצה הזאת, יש לנו קבוצה באמת מאוד מאוד מוכשרת. גם היום, זה לא שפתחנו את הרגליים, היה משחק מאוד מאוד אגרסיבי, שצרר והם ניצחו, וזהו. מה קרה ברבע האחרון, ועובדתם 9 הפרש, איפה זה הליגוד? שוב פעם, אתה יודע, היו... פתאום המומנטום עבר אליהם, משחק של פוזיישן לפה, פוזיישן לשם, כל מומנטום של דקה וחצי יכול לעלות ביוקר. וזה מה שקרה לדעתי. אני לא יכול לבוא בטענות לאף שחקן, כולם נתנו את כל מה שהיה להם היום, נלחמו ואפשר לראות את זה. ובתור שחקן בקבוצה כזאת, ככה אני רוצה לראות את הקבוצה שאני משחק בה, שנלחמת על כל כדור, כל שנייה, כל פוזיישן. התוצאה היא לא מה שציפינו, אבל זה ספורט. וצריך לתת את הקרדיט לאילת שהגיעו עד לפה ועשו באמת ניצחון יפה. וזה...